בעל עסק בישראל מחויב לשלם מס הכנסה. איך מחשבים מס הכנסה לעצמאים? אנחנו מחשבים את הרווח השנתי שלנו, שזה הכנסות ללא מע"מ, מינוס ההוצאות המוכרות, מינוס הוצאות פחת, מינוס ניכויים מוכרים כמו הפרשה לפנסיה, קרן השתלמות ותשלומים לביטוח לאומי. נקבל את הרווח השנתי שלנו ובעצם את ההכנסה החייבת במס. תשלום המס מתבצע על פי מדרגות. ככל שההכנסה גבוהה יותר, ככה המס גבוה יותר. אפשר להתעדכן במדרגות המס באתר כל זכות או אצל רואי החשבון, כי זה משתנה משנה לשנה. כדי לא לשלם בבום למס הכנסה, הרואה חשבון מחשב לנו בערך כמה נצטרך לשלם בכל שנה. בכל חודש אנחנו משלמים מקדמות. בסוף השנה מתקזזים או משלימים את החוב שנשאר אצל מס הכנסה. חשוב לומר, רואה החשבון הוא זה שמחשב לנו את המקדמות ואת הסכום שאנחנו צריכות לשלם, אבל אם נהיה במעקב על ההכנסות וההוצאות שלנו, נדע שהוא חישב את הכל נכון, ואנחנו לא צוברות חובות או משלמות יותר מדי. לגבי ביטוח לאומי, כל התושבים מחויבים לשלם ביטוח לאומי. כשהיינו שכירות, המעסיק שלנו דאג לשלם עבורנו ביטוח לאומי, ואילו עכשיו כשאנחנו עצמאיות, אנחנו צריכות לדאוג לשלם על עצמנו. גם דמי הביטוח נקבעים לפי ההכנסה השנתית ונצטרך לשלם מקדמות בכל חודש. בדומה למס הכנסה, ככל שההכנסה גבוהה יותר, גם דמי הביטוח יהיו גבוהים יותר. דמי הביטוח הלאומי מחושבים לפי 2 מדרגות תשלום, וניתן להתעדכן במדרגות התשלום אצל רואי החשבון שלנו, כי שוב, משנה לשנה זה משתנה. מס ערך מוסף ובשמו המוכר יותר, מע"מ. עוסק מורשה כחלק מהפעילות השוטפת נדרש לדרוש 17% מע"מ מהלקוחות שלו. אבל בנוסף חשוב לזכור שהוא גם משלם מע"מ לעסקים ישראלים שנחוצים לפעילות העסקית, ולכן ישנה אופציה לקיזוז. רק עוסקים מורשים שדורשים מע"מ על השירותים או המוצרים שלהם יכולים לבצע קיזוז מע"מ. בתום כל חודשיים הרואה חשבון מחשב את סכום המע"מ שהעסק נדרש להעביר לרשות המיסים מתוך ההכנסה שלו, ומהסכום שמתקבל מחסר את המע"מ שהעסק כבר שילם במהלך החודש במסגרת ההוצאות העסקיות ומבצע קיזוז. שימו לב שישנם חודשים עם הוצאות גדולות שבהם אפילו נקבל החזר מע"מ, אז חשוב להיות על זה ולא לפספס אף הוצאה. לסיום, הנה כמה טיפים להתנהלות פיננסית נכונה. 1. תאספו את כל החומרים בצורה מסודרת ותגישו אותם בזמן. לי אישית יש פגישה עם עצמי שנעוצה לי ביומן 1 לשבוע, חצי שעה שבה אני עושה סדר בכל ההוצאות וההכנסות שלי, ומוודאת שלא פספסתי להוציא חשבונית ללקוחה או לתייק הוצאה. 2. אחד הדברים שהיו לי ממש קשים בהתחלה עם הרואה חשבון, זה שהוא דיבר איתי במונחים שאני לא מבינה, והתביישתי לשאול שאלות קידבג במרכאות, עד שהבנתי שזה פוגע ביכולת שלי לשלוט על מה שקורה לי בעסק, והתחלתי לשאול מה שאני לא מבינה, ותאמינו לי שהוא יותר משמח להסביר לי. 3. מקדמות מס הכנסה וביטוח לאומי. כל רבעון, כל 3 חודשים, אני קובעת פגישה עם הרואה חשבון, אפילו בזום, ומוודאת שאני משלמת מקדמות שתואמות את ההכנסות שלי, ואם לא, אני משנה אותן בהקדם, ובכך אני נמנעת מצבירת חובות לסוף השנה. 4. הפרשת כספים לקרן השתלמות. עד סכום מסוים שמשתנה משנה לשנה, ההפרשה של כספים לקרן השתלמות נחשבת לנו כמו הוצאה מוכרת, וזה טירוף, כי הכסף נשאר אצלנו במלואו, ואנחנו חוסכות תשלומי מיסים בסוף השנה. תתייעצו לקראת סוף השנה עם הרואה חשבון שלכם, כמה כדאי לכם להפקיד לקרן השתלמות. חשוב לדעת שהקרן סגורה למשך 6 שנים. 5. לא לפספס נקודות זיכוי מס. נקודות מס הן הטבות מס בעלות ערך כספי שניתנות לקיזוז כנגד סכום המס הנדרש לתשלום באותה שנה. מצדכן אתן פשוט צריכות לוודא שהרואה חשבון מודע לכל הטבות המס שמגיעות לכן.